הפעם אני רוצה לקרוא מהספר להצליח בכוח המחשבה, בעמוד 29 למעלה. והפעם נדבר על אהבה עצמית אמיתית, מהי ואיך להגיע אליה. כולם מנסים לאהוב את עצמם, אהבה עצמית, אוהב את עצמך, לאהוב את עצמך, איך אני אוהב את עצמי וכו' וכו'. והשאלה אני שואל את זה, מה זה בעצם אהבה עצמית אמיתית? ואיך בן אדם יכול להשיג אהבה עצמית אמיתית? אהבה עצמית אמיתית היא אהבה שהאדם אוהב את עצמו ללא תלות כלשהי בגורם חיצוני כלשהו. אהבה עצמית אמיתית היא אהבה שהאדם אוהב את עצמו ללא תנאי כלשהו. דהיינו, אוהב את עצמו באמת. כל זמן שאדם אוהב את עצמו בגלל ש... או רק אם, וכיוצא בזה, הרי שזו לא אהבה עצמית אמיתית. זאת אומרת, אם האדם אוהב את עצמו בגלל כל מיני סיבות, הוא לא באמת אוהב את עצמו. שואלים מישהו, למה אתה אוהב את עצמך? אם יש לו תשובה לשאלה הזאת, אז הוא לא אוהב את עצמו. כי אם יש לך תשובה, אז אתה אוהב את עצמך בגלל התשובה. אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה. בלי שום סיבה, בלי שום תנאי. אם בן אדם אוהב את עצמו רק אם משהו מסוים, אז הוא לא אוהב את עצמו באמת. אם בן אדם אוהב את עצמו יותר כאשר הוא מצליח, אז הוא לא אוהב את עצמו. בן אדם שמצליח לעשות משהו ואוהב את עצמו, הוא לא באמת אוהב את עצמו. למה? כי האהבה צריכה להיות גם אם תיכשל. עכשיו, אתה לא צריך לאהוב את... עכשיו, כאשר אתה נכשל, אתה לא צריך לאהוב את עצמך גם כאשר אתה נכשל. זאת אומרת, זה לא תעשה טובה לעצמך ותאהב את עצמך גם כשאתה נכשל. אתה צריך שיהיה אצלך השתוות שמבחינתך לא יהיה שום משמעות לכישלון או להצלחה. כמו במשחק, לא אכפת לך, למרות שבמשחק עדיין יש משמעות. אבל בעיקרון, אדם צריך להגיע להשתוות מוחלטת שמבחינתו הוא אוהב את עצמו ואת המציאות בצורה מוחלטת בלי שום קשר לשום דבר. אם האהבה שלך לעצמך תלויה, אם אתה אוהב את עצמך יותר בגלל מה שאתה, בגלל מי שאתה, אתה לא באמת אוהב את עצמך. אתה צריך לאהוב את עצמך גם אם היית האדם הנחות ביותר בעולם, המושחת ביותר בעולם, הרשע ביותר בעולם, הטיפש ביותר בעולם, המסכן ביותר בעולם, האומלל ביותר בעולם, גם אז אתה צריך לאהוב את עצמך. ורק אז זה אהבה עצמית אמיתית, אהבה שבאמת אין לה שום סיבה. החיסרון באהבה עצמית שאינה אמיתית הוא שהיא יכולה להתבטל. כאשר בן אדם אוהב את עצמו בגלל סיבות כלשהן, אז זה אהבה שלא יכולה להתבטל. בנוסף, אהבה עצמית שאינה אמיתית היא לא חזקה עוצמתית וטובה כמו אהבה עצמית אמיתית. כשבן אדם אוהב את עצמו מסיבות, אז הוא לא באמת אוהב את עצמו, הוא לא באמת חווה אהבה עצמית. למה? הוא אוהב את עצמו רק מסיבות. ולכן השלמות היא אהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בדבר כלשהו שיכול להשתנות, אלא כזו שהיא נצחית וקיימת תמיד. והשאלה היא איך להגיע לאהבה עצמית אמיתית. זאת אומרת, בן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא אוהב את עצמו באהבה נצחית, אמיתית, שאינה תלויה בדבר, שהוא תמיד אוהב את עצמו בלי סיבה. בלי שום סיבה. השאלה היא זה איך להגיע לזה. ואם נתבונה נראה, כי כאשר האדם נולד, הוא נולד עם אהבה עצמית שמוטבעת בו מטבעו האנושי. ילד קטן לא מרגיש רגשות אשמה, לא מרגיש שנאה עצמית, אלא מרגיש אהבה עצמית טבעית שלו לעצמו. יחד עם זאת, האהבה העצמית הזו של הילד לעצמו לא נובעת מתוך שכל מסוים שבגללו הילד אוהב את עצמו, אלא רק מתוך טבעו האנושי. ילד קטן שנולד אוהב את עצמו. למה הוא אוהב את עצמו? מתוך הטבע שלו. אפילו להגיד על ילד קטן שאוהב את עצמו זה לא יהיה נכון. עוד פעם, בדרך אגב שאני מדבר על ילד קטן, אני מתכוון לפני שההורים שלו ימללו אותו. לפני שההורים החכמים והגאונים שלו במרכאות, שהם כל כך חכמים שרצו לעשות אותו מאושר, התחילו לפרגן לו כדי שאוהב את עצמו, בעצם גרמו לו לא לאהוב את עצמו. אבל לפני שילד קטן בטבע האנושי שלו, הוא לא אוהב את עצמו. מה זאת אומרת לא אוהב את עצמו? הוא בכלל לא, הוא, אין אצלו דבר כזה לאהוב את עצמו. מבחינתו, לאהוב ולשנוא זה אותו דבר. אין לו בכלל משמעות. הוא מקבל את עצמו בצורה כל כך מוחלטת, עד כדי כך שלהגיד שהוא אוהב את עצמו, זה רק במושג של המבוגרים, במושג של הילד. הוא בכלל לא אוהב את עצמו, זה טבעי. הוא לא מתאמץ לאהוב את עצמו, הוא לא מנסה לאהוב את עצמו, זה טבעי לו. כאשר האדם מתבגר, רמת השיפוטיות של האדם מתבגרת אפילו, ומשתלבת בין השאר גם בשיפוט העצמי של האדם כלפי עצמו. וכאשר האדם שופט את עצמו בצורה לא חיובית, על ידי זה נוצרים כעס עצמי, שנאה עצמית, וכיוצא בזה שהם מחלישים כמובן את האהבה העצמית של האדם לעצמו. מה שקורה אצל האדם שהוא מתבגר, הוא בעצם מתחיל להיות שיפוטי כלפי העולם, ואז הוא מתחיל למצוא כל מיני סיבות. מה זה טוב ומה זה רע, ואז במילה הוא גם פחות אוהב את עצמו, כי ברגע שהוא מתחיל להיות שיפוטי להגיד זה טוב וזה רע, אז הוא גם מוצא בעצמו דברים רעים, ואז הוא גם לא אוהב את עצמו. ולכאורה, כדי להגיע לאהבה עצמית אמיתית, על האדם לחזור לחשוב כמו ילד, דענו ללא שיפוט כלפי עצמו, ואז במילה אהבה עצמית תחזור אל האדם. עכשיו לכאורה, מה יכול בן אדם להגיד? טוב, מה נעשה? מעכשיו אני לא אשפוט את המציאות, אני מבחינתי לא אבדיל בין טוב לרע,
ואז במילה אני אחזור לשכל הקודם שבו אני אוהב את עצמי בלי שום סיבה. אלא מה? שהדבר הזה לא ממש אפשרי. ראשית, בגלל שקשה מאוד לחיות ללא שיפוט עצמי כלשהו. ואם כן, יש לאדם שיפוט עצמי. ואם כן יש לאדם שיפוט עצמי, אז קשה לעשות הפרדה בין שיפוט עצמי חיובי ללא חיובי. ושנית, כי יש כאן גם סוג של שקר עצמי. יש פה שתי סיבות למה בן אדם לא יכול להגיד, טוב, אני אהיה טיפש כמו ילד, טיפש המרכאות כמו ילד, ואז אני אוהב את עצמי בלי סיבה. למה? כי דבר ראשון, בעולם שלנו, כדי לחיות, אתה חייב להבדיל בין טוב לרע. אתה לא יכול לא להבדיל בין טוב לרע. וכאשר אתה מבדיל בין טוב לרע בעולם, זה מטביע בתוכך את הנפרדות של הטוב והרע. ואז במילה זה גורם לך לא לאהוב את עצמך באהבה עצמית אמיתית. ואתה לא יכול להגיד, טוב, אני לא אבדיל בין טוב לרע, כי אם לא תבדיל בין טוב לרע, לא תשרוד פה שעה אחת בכדור הארץ שלנו. ולכן בן אדם כן צריך להבדיל בין טוב לרע, ואם אתה כן מבדיל בין טוב לרע, אז אתה גם לא יכול לאהוב את עצמך בלי סיבה, כי אם אתה מבדיל בין טוב לרע, אז מתחילות להיות סיבות. יש דבר יותר טוב ודבר פחות טוב, ואז את עצמך אתה צריך לאהוב בסיבה מסוימת. אז מה עושים? ודבר נוסף, יש פה גם סוג של שקר עצמי. ולמה שקר עצמי? כי כאשר ילד אוהב את עצמו, הוא לא צריך להיאבק ולהדחיק את הביקורת העצמית שלו כלפי עצמו, משום שעדיין אין לו יכולת ביקורת עצמית. אך אדם בוגר שנסה להתעלם מהביקורת העצמית שלו כלפי עצמו, אדם כזה בסך הכל מדחיק ונאבק בשיפוטיות שלו כלפי עצמו, וממילא האהבה העצמית שלו לעצמו לעולם לא יכולה להיות שלמה, אמיתית וטובה באמת, בגלל שיש כאן הדחקה של השיפוט העצמי. מה זאת אומרת? ילד שאוהב את עצמו באהבה עצמית, הוא לא מתאמץ לאהוב את עצמו באהבה עצמית. הוא לא מתאמץ, זה בא לו טבעי. אבל מבוגר שינסה להפוך את עצמו לשכל של ילד, זה עדיין לא יהיה אמיתי. למה זה לא יהיה אמיתי? כי הילד מטבעו אוהב את עצמו, כי אין לו שכל להגיד זה טוב וזה רע. אז הוא אוהב את עצמו, אבל מבוגר שיגיד אין הבדל בין טוב לרע ואוהב את עצמו בלי סיבה, זה לא אמיתי. למה? כי זה נובע ממנו, כי הוא צריך, כי השכל שלו אומר לו זה טוב וזה רע, השכל שלו אומר לו אתה לא מוצלח, השכל שלו אומר לו אתה לא מושלם, השכל שלו אומר לו שלו דברים רעים, והוא צריך להיאבק בזה. עכשיו, וזה אף פעם לא יכול להיות כמו ילד, כי ילד לא מתאמץ להילחם בשכל שלו שאומר לו אתה לא בסדר, הוא אומר לו לא, אני בסדר. אבל מבוגר כן צריך להילחם בשכל שלו, ולכן זה אף פעם לא יכול להיות באותו רמת השתוות כמו ילד. והשאלה היא, זה איך בעצם להגיע לאהבה עצמית כמו של ילד. אז מה עושים? איך להגיע לאהבה עצמית אמיתית? תשובה, הדרך היחידה להגיע לאהבה עצמית אמיתית היא על ידי הבנה, קבלה ושיפוטיות חיובית. על אדם להתרגל לדון את עצמו לקו זכות ולשפוט את עצמו בצורה חיובית. ואין הכוונה לומר כי על האדם לשקר את עצמו ולומר על עצמו שהוא בסדר, אלא הכוונה היא כי על האדם לנסות להבין את עצמו טוב יותר, ומתוך כך לקבל ולאהוב את עצמו מתוך שיפוטיות חיובית. מה זאת אומרת? בן אדם צריך ללמוד את מלאכת הסניגוריה, ללמוד לדון לקו זכות. מה זאת אומרת? בפועל בן אדם צריך לנסות למצוא מה הדבר הטוב האמיתי והמוחלט שיש בכל התכונות הרעות שלו ובכל המידות הרעות שלו. בן אדם שהוא יש בו תכונות רעות והוא לא אוהב את עצמו בגלל שיש לו תכונות רעות, הוא צריך לחפש מה טוב בתכונות הרעות האלה ולאהוב את עצמו בגלל שיש לו את התכונות הרעות האלה. לא רק שהוא לא צריך לשנוא את עצמו בגלל שיש לו תכונות רעות, הוא צריך לאהוב את עצמו בגלל שיש לו תכונות רעות. הוא צריך למצוא מה הטוב שיש בתכונות הרעות האלה ולאהוב את עצמו בגלל שיש בו את התכונות הרעות האלה. לא לאהוב את עצמו למרות הדברים הרעים שיש בו. בן אדם צריך לאהוב את עצמו בגלל הדברים הרעים שיש בו. איך? על ידי שהוא ימצא מה הדבר הטוב שיש בהם. ולא הכוונה שבן אדם עכשיו צריך לשקר. ונבהיר כי לדון לקו זכות אין פירושו הוא שעל האדם לחשוב שמעשים רעים הם טובים, אלא על האדם לנסות ללמד על עצמו ועל סביבתו סנגוריה כלשהי ולנסות להבין את עצמו טוב יותר ולמצוא בעצמו משהו טוב בכל זאת, משהו שיגרום אדם להסתכל על הדברים בצורה חיובית למרות הכל. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בן אדם לא צריך עכשיו להתחיל לשקר, להגיד על הדברים הרעים שלו שהם טובים, כי זה לא יעזור לו. כי הילד הקטן הוא לא צריך לשקר ולהגיד, ילד קטן שיעשה את הדבר הכי רע בעולם מבחינתו זה טוב. סתם, מצד האמת, ילד קטן שעושה את הדבר הכי רע בעולם, מבחינתו זה לא טוב. אין אצלו בכלל טוב ורע. אין אצלו בכלל הבדל בין טוב לרע. ובן אדם אף פעם לא יכול להגיע לרמת שיפוטיות, ובן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא כל כך יראה את האחדות של המציאות, כל כך יבין את המציאות בצורה כזאת, עד כדי כך שמבחינתו הטוב והרע יהיה אחד. וכאשר הטוב והרע יהיה אחד, ממילא הוא גם יאהב את עצמו בשלמות. שזה הכוונה שבן אדם צריך למצוא בעצמו משהו טוב בכל זאת. והדרך להגיע למצב שבו האדם רואה את הטוב שיש בכל דבר, היא על ידי זה שאדם קודם כל מנסה להבין טוב יותר את הדברים, בלי לשפוט אותם ובלי להביע עליהם את דעתו האישית.
על האדם לנסות להתבונן לטבע על הדברים ועל עצמו, ולנסות להבין טוב יותר מה בדיוק קורה, מהי האמת, ולראות שהוא מבדיל במה שקורה בפועל לבין הפרשנות האישית שלו על האירוע. מה שפה בעצם מרומז, זה שהאדם לא מבין את העניין של הטוב והרע. הטוב והרע הם לבוש של דבר אחד. האמת היא שאני אומר לנסות להבין מה בדיוק קורה, מהי האמת, פירושו תתבונן ותגלה בסופו של דבר שהטוב והרע הם אחד. בן אדם צריך לראות שהוא מבדיל בין מה שקורה בפועל לבין הפרשנות האישית של האירוע. מצד האמת, הטוב והרע הם אחד, אבל הפרשנות הטיפשית של השכל המטופש של האדם, ושהטוב והרע הם נפרדים, ולכן האדם סובל, ולכן האדם לא אוהב את עצמו, ולכן האדם לא אוהב את המציאות. כי מצד האמת, אם האדם יהיה אמיתי, הוא יראה את הטוב שיש בכל דבר, את האחדות שיש בכל דבר, ואז הוא יגיע להבנה של אין טוב ורע. בן אדם בשכל שלו, וככל שאדם מבין טוב יותר את עצמו ואת המציאות בכלל, על ידי זה בסופו של דבר, האדם מצליח לדון לקו זכות גם את עצמו, ולמצוא את הטוב שיש בעצמו, ולאהוב את עצמו באמת. מה זאת אומרת? בן אדם צריך לחפש את האמת בצורה מוחלטת וחולנית וקטסטרופלית, או להפך, מבחינתי שבן אדם יגיד, לא, לא אכפת לי מה האמת, אני מחפש רק את השקר, אבל באופן מוחלט, לא אכפת לך יותר מה האמת בכלל, רק שקר. כי אם בן אדם אכפת לו רק מה השקר ולא מעניין אותו האמת בכלל, הוא גם כן אוהב את עצמו באמת. למה? כי הוא ישקר, ויגיד שהדבר הרע ביותר זה גם הטוב ביותר. אם אתה רוצה להיות שקרן, שקר עד הסוף. הדבר הרע ביותר, תגיד שהוא הטוב ביותר, ואז תאהב את עצמך בשלמות. ואם אתה מחפש את האמת, אתה אומר, לא, אני לא יכול לשקר, אני לא באמת מושלם, יש בי דברים רעים, יש בי חסרונות, עשיתי דברים רעים וכו' וכו' וכו'. אז תחפש את האמת עד הסוף. אל תהיה זגזגן, אתה רוצה להיות שקרן, תהיה שקרן עד הסוף, תגיד שהרע זה טוב. אתה רוצה להיות דובר אמת, תהיה אמיתי עד הסוף. אל תזגזג בין האמת לשקר. אמיתי עד הסוף פירושו שתנסה להבין את המציאות בשלמות. ומי שנסה להבין את המציאות בשלמות, בסופו של דבר, הוא יגיע להשתברות של הטוב והרע, ואז הדבר הרע ביותר יראה בעיניו כדבר הטוב ביותר, ואז הוא לא יצטרך להגיד לעצמו, כמו ילד קטן, הוא לא יצטרך לשקר ולהגיד לעצמו שהוא אוהב את עצמו. הוא לא יצטרך לשקר, כי השקרנים אומרים, הפסיכולוגים אומרים, תאהב את עצמך, תמצא מה טוב בך, אבל זה לא נכון. כי על כל דבר טוב שיש בך, יש לו גם אלף חסרונות, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה. כאשר הורים אומרים לילד, אנחנו אוהבים אותך כי הצלחת, או משהו כזה, הם בעצם ממללים אותו, הם שקרנים ומסכנים, הם גם ממללים את הילד. ומה שצריך להיות זה שבן אדם יבין את המציאות, יבין שבאמת הכל אחד, כי הכל מונע מאותו כוח, כי הכל מגיע מאותו מקום, כי זה הכל לבושים שונים של אותו דבר, וכו' וכו', כי מצד האמת כל אחד ואחד הוא זה שיוצר את הטוב ואת הרע בשורש בכלל. וכאשר האדם מסתכל על הדברים בצורה הזאת, אז הוא מגיע להשתוות שכלית של הטוב והרע. כי הילד יש לו השתוות של טוב ורע, כי אין לו שכל. והמבוגר, שהוא מתבגר בשכל שלו ולא נשאר טיפש כמו ילד, כי המבוגרים הם בעצם ילדים מטופשים. יש להם קצת יותר שכל מילדים, אבל הם עדיין ילדים, הם עדיין מתעסקים בשטות כמו ילדים. אבל מי שמתבגר באמת ומגדיל את השכל שלו באמת, אז הוא מגיע בעצם להשתוות של טוב ורע. ואז בעצם בשכל שלו הוא חווה את האחדות של חוסר השכל. ואז הוא חי חיים טובים באמת, ואוהב את עצמו באמת, איך, וגם את כל המציאות אוהב באמת, למה? כי הכל אחד, כי אין דבר כזה טוב ורע. את אוהב את עצמך בגלל הדברים הרעים שלך, בדיוק כפי שאת אוהב את עצמך בגלל הדברים הטובים שלך, למרות שגם זה לא נכון. את אוהב את עצמך כי אין שום סיבה שלא תאהב את עצמך. אתה לא אוהב את עצמך בגלל הדברים הטובים שלך, ואתה לא אוהב את עצמך בגלל הדברים הרעים שלך. אתה פשוט אוהב את עצמך כי אין שום סיבה שלא תאהב את עצמך. יותר פשוט ממה שזה נדמה. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה עצמית אמיתית. תודה.